רבותיי, כל הצדיקים האלה שיושבים כאן עכשיו, כל אלה ששומעים אותי גם דרך האינטרנט ולא יודע דרך איפה, צריכים לדעת, הדיבורים האלה שמדברים פה לא ישמעו אותם באף מקום. אני מדבר במקומות של עולם של תורה, לא תשמעו אותם. שם יודעים רק לייאש, להלחיץ, לזעזע, 16,000 נדבקים ביום, קורונה, מתים, ברם. מי ששומע את החדשות היום, גם אם לא ימות מקורונה, ימות מפחד. לא צריך קורונה, הוא יכול למות מפחד. יאללה, ג'ננתם לנו את המוח כבר, יאללה. מה אתם משגעים את השכל? מה הם יודעים לעשות חוץ משגע את המוח של בני האדם? ההוא מת, ההוא קפץ, זה תלה את עצמו, זה נכנס בתוך... די כבר, רבותיי, כל החדשות האלה עושים לך נזק. מרחיקים אותך מהשם, מרחיקים אותך מאמונה, ועושים אותך עצוב, חולה נפש. רבותיי, אני אומר לכם, אדם שנשאר שפוי, אחרי כל החדשות האלה שהוא רואה, אם כל היום דבוק למהדורות חדשות, זה פלא עצום של השם שהוא מחזיק אותו, שהוא נהיה משוגע. מה אתה שומע את כל השטויות האלה? תגיד לי, חזר חצרות? מי שרוצה לשמוע הצהרות יבוא, אני אתן לו את כל הפתקים של הקוטי, אשים לך בכיס. אתה רוצה? זה אמת, זה פה. מה אתה משוגע, תגיד לי? מה אתה? כל היום, בוא נראה מה קרה שם. רגע, בכסה הזה של העולם עוד לא הייתי. מה קרה בגואטמלה? מה קרה באינדונזיה? תגיד לי, מה אינדונזיה? תגיד לי, מה אתה משוגע? אין לך בראש. מה אתה מחפש צרות? תחפש לשמוע טוב, בוא תשמע דברי תורה. התורה היא מרפא, מרפא לעצם, רפאות תהי לשורך ושיקוי לעצמותיך. התורה מרפא את האדם. אתה קם מלימוד טוב? בוטי, אתה קם מלימוד טוב, אתה קם מלא. אי אפשר להכיל את זה. היום הייתי בקניות בצהריים, בזה אני מסיים. רואה אותי המוכר שם, יש איזה מוכר חד פרסי חמוד, אני תמיד אוהב לגשת אליו שהוא עושה את החשבון. יהודי צדיק, יהודי דרך שמיים. אז הוא רואה אותי ככה, יאללה, שחרר אותי מפה. אומר לי, מה? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, שאני יושב לומד, מי שמרגיל ללמוד, אתה יושב ולומד, אתה מרגיש מלא. אתה רק יוצא החוצה, אתה מקבל סחרחורת. תן לי ללכת מפה, תן לי להשתחרר, תן לי לחזור למגמרה, ללימוד. יש לך עניין, בוא נראה מה הולך כאן בעולם הזה, זה טירוף הדעת מה שהולך. זה כבד, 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 כבד. רבותיי, אנשים לא מבינים מה זה גן העדן. גן העדן זה לשבת ללמוד.